כלי הנשק שיורים נשארים תמיד רק במטווח. שזה יש לנו כלי נשק שמסומנים. למרות שכלי הנשק שלנו מסומנים, אנחנו מעבירים אותם בדיקה, תמיד. אני דבר ראשון בודק שאין לי מחסנית, מסתכל ולוודא עם האצבעות, דורך דריכה אחת עם רשת, במידה ויש כדור כדי שהכדור ייפלט, דריכה נוספת משאיר מאחור. מסתכל לתוך בית הבליעה ולתוך בית המחסנית, לראות שאין שם שום דבר, כדורים או תרמילים שנשארו, נותן לצינה לזוז לפנים, מכניס אצבע בתוך בית המחסנית, מסתכל בין כוונות ודוקר. במידה והיה כדור, אז הכדור ייפלט לעבר חומת מפנה. כאשר אנחנו יודעים עמידות אקדח, אנחנו משתמשים בשתי וריאציות מקובלות. אחת, שתי הידיים משולשיות וסימטריות, והשנייה, יד אחת תומכת את היד הישרה, והעמידה הזו דומה קצת לעמידת אקדח. בסדר? אז אני מתחיל מבוגי מוקמיים, ואני תומך כך, כך, כך. העמידה הזו קוראים וויבר, ויש את העמידה המקובלת שבה אני עומד איסור, כל הגוף נתמח ואני קצת מקובץ לפנים כדי לתמוך את הרטע של האקדח. אם מרגיש לי יותר טבעי לרוץ ולעצור עם רגל אחת קצת לפנים כדי לראות. עוד סיבה לא לעשות את זה, זה בגלל שהברכיים אוכלות אותן. בעצם בשתי עמידות של טאי ג'יצו, של עבודה בידיים ריקות עם נשק. עמידה ראשונה זה כוס אינו כמיים, עמידה מאוד חשובה ברחוב, יד אחת על הבטן, מאוגרפת או לא, יד שנייה בונה מרחק ביני לבין היריב. כוס אינו כמיים, שזה וריאציה אחת שלו, זה וריאציה שנייה שלו, כדי לבנות מרחק עם אקדח. עמידה השנייה זה בוגי נו כמיים, אוקיי? בעמידה הזאת יש לי תמיד שליטה על הנשק, בין אם הוא סכין או אקדח. אם האקדח שלי כבר בחוץ, אז אני נוקט בכוס אינו כמיים. ואז אחרי שבניתי, אני... התשובה הזאת בצורה סטטית, ושומר על מרחק של ילד, וכאשר הוא מתקדם אליי. זו שמירה סטטית, וכאשר הוא מתקדם אליי, הוא בולם אותו. אני מתייחס לאקדח בהתאם למרחק מהיריב, ובהתאם לאיפה שהאקדח נמצא, אם הוא נמצא בנרתיק, או שהוא נמצא ביד שלי. התרגולת נשפעת, אם יש לי כדור בקנה, או עם האקדח שלי בנרתיק, ותלוי במרחק של היריב. במידה והיריב מתקרב, יש אפשרות לפתוח ממנו מרחק עם הרגל, אני אעדיף את זה, כי אז הידיים פנויות ללכת אל האקדח. אם הוא מתקרב אליי, תקרית אל הגוף, ואני אומר, אני יכול לשחל פה, ולהיכנס למצב, לעבוד על היריב. באותה מידה, במידה ואני עובד בשיטת הוויבר, אני יכול לתת פעילה, ולהיכנס למצב, ולעבוד. בטווח קרוב, איך אני מתייחס אל הנשק. במידה והיריב מתקרב, והוא שולח ידיים, גם אם הוא לא עם נשק, אני רוצה להרחיק את הנשק ממנו, כמו שכבר ראיתם, בבובינו כבר. אני מתייחס אל הידיים כדי לעבור את הידיים שלו, ומגיע למצב של גן סקי. יד אחת באנדרוק, יד אחת מלמעלה, בקלינץ' על הצבא. אני יכול להשתמש ביד השנייה כדי להחזיק אותו. גם כאן האקדח רחוק מהיריב כדי שהוא לא יוכל להגיע ולשלוף לי את הנשק. במידה והגעתי למצב הזה, אני גם יכול להרחיק אותו ולשלוף את הנשק במידת הצורך. במידה והוצאתי את הנשק ואין לי כדורים ועכשיו אני צריך להילחם באמצעות הנשק, אני מחזיק את הנשק ביד אחת ואני רוצה להשתמש גם עם הידיים. זה שאני מרביץ עם הנשק לא אומר שאני לא מרביץ גם עם הידיים. אני פוגע אך ורק עם הקנה בדקירה, ואני לא רוצה להכות מהצד, כי בדרך כלל מה שיקרה זה שהאקדח ייפול לי מהיד. אני דוקר בדיוק כמו שאני נותן אגרוף, דוקר איזשהו רצף, סוגר את המרחק ומתפעל את הנשק. מהמצב הזה, ובעצם מגיע לנקודה